Mikol Koach mitpalel Adonai. Aleluia. Mikol Koach. Hazak Koach. Mitpalel Adonai. Koveia. Koveia Adonai Rasino. Alifu Koach. Quem? Alifu Koach. Koach la shamayim. Koach ka Adonai. Koach mishigrenu. כתוב אצלנו כל ביתי, בית תפילה, יקרא לכל העמים. כן, כל העמים. אולי, אולי לך. כל העמים. כל העמים, ובוא יתפללו, בבית המקדש. כולם. כל מול מי לאובר סיון הסתה, יתום ספוספונים עשה פרופסיה, יתום קורבן השם הסתה. אמן. כל העמים. כל העמים תיקוקיו.